רציתי לחזור על הנושא של בכור לנחלה לירושה, inheritance, והקשר בין זה לבכור לפדיון הבן. כתוב בתורה בקשר לבכור לנחלה, שאם יש לאדם כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה ואחת שנואה, יש לו שתי נשים, הוא אוהב אחד יותר מהשני, וילדו לו בנים האהובה והשנואה, יש לו שני בנים, אחד מהאהובה ואחד מהשנואה, והיה הבן הבכור לשנייה. הראשון שנולד לאבא, הוא היה הבן של השנייה, האישה שהוא לא אוהב כל כך. והיה ביום הנחילות בניו, כשהוא מנחיל להם, כשהוא יורש להם, כשהוא מת, in other words, והוא נותן את ה-inheritance שלו לילדים שלו, לא יוכל לבקר את בן האהובה, אסור לו לתת לבן האהובה יותר על פני בן השנואה, יותר מהבן השנואה הבכור. כי את הבכור בן השנואה יכיר, הוא חייב להכיר, to recognize, את הבן השנואה, הבן הבכור שלו, לתת לו פי שניים. זאת אומרת שאם יש לו 4 ילדים, הוא מחלק את החלוקה לכל הנחלה ל5 חלקים שווים, והוא נותן 2 לבכור. In this case, אם יש לו 2 נשים, רחל ולאה, והבכור לרחל היה יוסף, הבכור שבאמת נולד ראשון היה ראובן, אז הבן הבכור שלו זה באמת ראובן ולא יוסף. אסור לו לתת פי 2 ליוסף, חייב לתת פי 2 לראובן, כי הוא ראשית אונו. הוא הכוח הראשון שלו, הסטרנגת הראשון שלו, הוא הבן הראשון של יעקב. All I care about בנחלה זה הבן הראשון ליעקב, ראשית אונו. רק ראובן מקבל כי הוא נולד קודם. עכשיו חוזרים לפדיון הבן, והדין הוא לא כמו זה. שאם היו, מניין, תנו רבנן, למדנו בברייתא, מניין שאם היו לו 5 בנים, מ5 נשים, היו לו 5 נשים, והיה לכל אחת בן, לאה נולד לה ראובן, רחל נולד לה יוסף, בלהה, דני, זלפה, רבי, חנה, דודו, אוקיי? הבן של חנה, אוקיי? והם נולדו בשנים שונים, obviously. אז חייב לפדות את כולם. פדיון הבן צריך להיות כל הבן הבכור. למה? איך לומדים את זה? תלמוד לומר, לומדים את זה מכל בכור בנחלה תפדה. אני לומד את זה מהמילה כל, כי כתוב פה שכל הבכורים שלי אני צריך לפדות. שואלת הגמרא, זה פשוט, פשיטה, אז הרי זה פשוט. אני לא צריך פסוק ללמד אותי כל בכור בנחלה, הרי זה בפטר רחם תלה רחמנה. הרי התורה תלה את זה, depended, פדיון הבן על פטר רחם, ופטר רחם זה הראשון שיצא מהרחם של האמא. אז אם יש 5 נשים, אז הראשון שיצא מכולם, מהרחם שלהם, הוא צריך לבדוק. למה אני צריך את הפסוק הזה, כל בכור בנחלה תפדה? הרי זה פשוט בגלל שזה צריך להיות פטר רחם, זה תלוי בפטר רחם. אומר הגמרא, I still need this פסוק. מדוע? מהו דתמה? בלי הפסוק הזה, כל בכור בנחלה תפדה, מה הייתי חושב? הייתי אומר, נלף, בוא נלמד גזירה שווה, בכור מנחלה. הייתי חושב שאפשר ללמוד גזירה שווה, כמו שבכור בנחלה, in inheritance, זה ראשית אונו. הייתי חושב שגם בכור בפדיון הבן זה רק ראשית אונו. מה להלן ראשית אונו? I would think, just like בכור לנחלה זה הראשון לאבא, אף כאן ראשית אונו, הייתי חושב שגם כאן בפדיון הבן זה רק ראשון לאבא, ורק ראובן מקבל פדיון הבן. לכן, משמע הפסוק כל בכור בנחלה תפדה, מלמד אותי שלא לומדים גזירה שווה. אני לא לומד את הגזירה השווה הזאת. I just can cross it out with a red pen. אני לא לומד גזירה שווה מנחלה, רק בנחלה יש בכור אחד לאבא. פדיון הבן זה תלוי באמא, כי כתוב כל בכור בנחלה תפדה.